הרב יצחק ויעקב משה ואהרן וכסף דוד ושלמה. הוא יברך את ניסים כהן ומשפחתו, מאיר כהן ומשפחתו, מיכאל כהן ומשפחתו, יצחק כהן ומשפחתו, צבי כהן ומשפחתו, יוסף שמילה ומשפחתו, מרדכי שמעון ומשפחתו, יחזקאל שמעון ומשפחתו, מלכה זבולון ומשפחתו, היה ברג'ל ומשפחתו, שלמה עמר ומשפחתו, עמי חנד ומשפחתו, נחם כהן ומשפחתו, משה כהן ומשפחתו, עמוס כהן ומשפחתו, גילי מוסאי ומשפחתו, שקדוש ברוך הוא יתמלא עליהם ברחמים, שלח ברכה, רווחה והצלחה בכל מעשה אליהם, בכל אשר יפנו ישכילו, בכל אשר יעשו יצליחו, קוים בהם מקרא שכתוב, אורך ימים בימינה, בשמאלה אושר וכבוד, יזכו לרוות נחת מכל יוצא חרציהם, בתור ובני הימים. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב, איש וביתו באו. ואלה שמות, אומר רש"י, אף על פי שמנעם בחייהם בשמותם, חזב ומנעם במיטתם, להודיע חיבתם שנמשלו לכוכבים, שמוציאם במספר ומכניסם במספר, כמו שכתוב, המוציא במספר צבעם לכולם בשם מקרא. חביבים ישראל, היבה יתרה נודעת להם, שנקראו בנים למקום, היבה יתרה נודעת להם. בתחילת הפרשה, ואלו שמות בני ישראל הבאים, מצרימה. לא כתוב למצרים, כתוב מצרימה, כתוב במדרש. שמצרים מם פתוחה בהתחלה ומם סתומה בסוף. ללמדך שמי שהיה נכנס למצרים, אז הוא לא יכול לצאת. העבד שנכנס, רק נכנס, אבל לא יוצא. אבל הקדוש ברוך הוא מקדים תרופה למכה, ואומר, ואלה שמות בני ישראל הבאים, מצרימה, כבר על ההתחלה. כמו שהקדוש ברוך הוא רמז ליעקב אבינו, אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי יעלך גם עלו. אז תדע לך שכשאתה בא, כשאתה יורד, אז כבר הכנתי לך את הרפואה, כבר הכנתי לך את הישועה. רבי נתן אייבשיץ אומר שאצל ישראל הקדוש ברוך הוא מקדים תרופה למכה. אצל הגויים הקדוש ברוך הוא מכה, ואחר כך הקדוש ברוך הוא מרפא. אבל אצל ישראל, קודם כל יש, את יש כבר את התרופה, התרופה מוכנה. הקדוש ברוך הוא מקדים תרופה למכה. כדי ללמדך שכשהתרופה תבוא, אז תראה, זה לא שטוב. היה בן אדם היה חולה, היינו צריכים להכין לו תרופה. זה לא שאין מה לעשות, צריך לרפות אותך. הכינו כבר את התרופה עוד לפני המכה. וכל סיבת המכה זה רק בשביל לעורר את האדם, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע אותנו. הקדוש ברוך הוא חפץ בתפילתם של צדיקים, אבל זה הסיבה. את יעקב איש וביתו באו. טוב. וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא. בני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצרו במאוד מאוד ותמלא הארץ אותם. ובני ישראל פרו וישרצו, המדרש מביא שתי דעות. כמה הם פרו? כמה הם פרו ורבו? אז יש דעה אחת שהם היו שישה בקרס אחד, ויש דעה שנייה שהם היו שישים בקרס אחד. אנחנו לא מבינים מה זה, כמו קרס של דגים, הדגה אשר במצרים. כמו שהדגה משריצה, משריצה עשרות דגיגים קטנים. אז ככה גם עם ישראל, ובני ישראל פרו וישרצו. וזה אומרים, שבחי ירושלים את השם, הללי אלוהיך ציון, כחיזק בריחי שעריך, ברך בנייך בקרבך. ברך בנייך בקרבך, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ברך את בנייך. ברך את עם ישראל בריבוי כל כך גדול. איך ברך בנייך בקרבך? ברך בנייך בקרבך, הראשי תיבות, האותיות, בית בית בית, ברך בנייך בקרבך, בית בית בית, זה שש, שתיים שתיים שתיים. האותיות הסופיות, ברך חף, בנייך חף, בקרבך חף, חף כפול שלוש, זה שישים. אז ברך בנייך בקרבך, איך הקדוש ברוך הוא ברך את עם ישראל שם במצרים? או דעה אחת, שישה בקרס אחד, זה ברך בנייך בקרבך. או דעה שנייה, אז זה הסופי תיבות, זה החף חף חף, זה השישים בקרס אחד. איך? הקדוש ברוך הוא בירך אותם. אז הבן איש חיים מביא ש... כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן להם מידה כנגד מידה. כיוון שהם עבדו, היו מעבידים אותם שישה ימים בשבוע, שבת, משה רבנו ביקש מפרעה שייתן להם חופש, שייתן להם מנוחה. לכן אנחנו אומרים, ישמח משה במתנת חלקו. מה המתנת חלקו? מתנת חלקו זה המתנה שלו, מה שמשה ביקש מפרעה. הוא היה בן בית, מקורב אצל פרעה. אמר לו, אתה רוצה עבדים שיש להם כוח או כאלה דלפונים? אמר לו, שיהיה להם כוח. אמר להם, תן להם, תן להם יום חופשי בשבוע. יום אחד ינוחו, ואז אחר כך הם יעבדו אותך חזק. מצא חן בעיניו, אמר, בסדר. איזה יום אתה מציע לתת להם? אז עוד לא היה מוחמד, לא היה עוד יום שישי, יום שבתון. אמר להם, תן להם את שבת.
ואז הם קיבלו את שבת. לכן פרעה כתוב, אחר כך כשהוא רצה לגזור עליהם גזרות רעות, כתוב שפרעה אמר, ויאמר אל עמו, אבא נתחכמה לו. אומר המדרש, אבא נתחכמה לו שיעבדו בשבת. מה החוכמה פה? מה הקונט פה שהוא רצה שהם יעבדו דווקא בשבת? אז יש כמה פירושים. אחד הפירושים, הגמרא אומרת, המדרש אומר שכשעם ישראל עמדו בקריעת ים סוף, אז הים לא רצה להיקרע. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, נטה את ידך ובקעהו, הים יבקע, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה. אבל הים לא נבקע. עמד צרו של מצרים ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, עלה לו עבדה עבודה זרה ועלה לו עבדה עבודה זרה. עם ישראל גם עבדה עבודה זרה במצרים. כמו שהפסוק אומר, הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, גם הם היו גויים, גם הם עבדו עבודה זרה. אז הקדוש ברוך הוא אמר, מה, אתה דן אונס כרצון? שוגה כמזיד? הם לא עשו מעצמם. תבקע. טוב, הים נבקע. בזכות מה הים נבקע? יש כמה זכויות, אחת הזכויות. הגמרא אומרת, למדנו במסכת שבת, כל השומר שבת כהלכתה, אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש, מחלים לו על כל עוונותיו. אז הזכות של השבת, שבת הרי מי ששומר שבת, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אז מי ששומר שבת, זה קונטרה כנגד עבודה זרה. פרעה, הוא היה מחשף גדול. והוא חשבן כבר את כל הלאבא, את כל העתיד. אמר, אבא נתחכמה לו, בוא נתחכם. נבטל מהם את השמירת שבת, שכשהם יצטרכו פעם איזה משהו תשובת המשקל כנגד, אז לא יהיה להם. וכן רצו, אבל לא הלך לו. הם באמת שמרו על השבת. בעל התורים רומז, אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. את יעקב איש. את יעקב איש סופי תיבות, תף בית שין, שבת. כשהם באו, אז עמדה להם הזכות הזאת של השמירת שבת. טוב, נחזור לעניין. אז אם כן, הם היו עובדים שישה ימים בשבוע. יום שבת היה חופש. אז אומר הבן איש חי, כנגד זה הם קיבלו, לפי הפירוש האחד, מנדאבר אחד, קיבלו שישה בקרס אחד. שישה ימים אתם עובדים בשבוע, ניתן לכם יום אחד, שישה ימים, שישה בקרס אחד. איך הגיע המן דאמר השני שאומר 60 בקרס אחד? אז הוא אומר חשבון יפה. הוא אומר, כתוב, בני ישראל פרו וישרצו, וירבו ויעצמו במוד מאוד. פרו, טוב, ודאי שהם יתרבו. אבל המינימום שהם יתרבו זה שישה. זה הדעה של החכם שאומר הכי קצת זה שישה בקרס אחד. אז מה וישרצו בא להוסיף? הוו בא להוסיף עוד דבר. כפול. אז הגענו כבר ל-12. וירבו, זה כבר 12 כפול 2, וירבו, זה כבר 12 כפול 2. אז כבר נהיה 24. ויעצמו, זה 24 כפול 2, זה בא לרבות. אז זה 48. עכשיו, במאוד מאוד, זה כבר לא עוד מילה חדשה, אתה אומר ויעצמו, זה בא לרבות את הויעצמו. אז איך אני יכול לרבות? אני יכול לרבות, להגיד 48 כפול 2, אבל תפסת מרובה, לא תפסת. אז המינימום, אני חוזר לשישה בקרס אחד. תוסיף על 48 עוד שישה, 54. אבל כתוב, במאוד מאוד, המאוד השני מוסיף לך עוד שישה, הגענו ביחד ל-60. אז אומר, זה הרמז שהפסוק רמז, ובני ישראל פרו וישרצו, וירבו ויעצמו, במאוד מאוד. שישה בקרס אחד, ותמלא הארץ אותם. ויקו מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. אומר הכלי יקר, אשר לא ידע את יוסף, הוא לא ידע. הם, כל האחים של יוסף, אז הם אמרו, אבא נתחכמה לו, בוא נשליך אותו אל אחד הבורות. הם פחדו שהוא יהיה מלך עליהם, ואז הוא לעשה בהם, לא רצו, אבוא נבוא, אני וכלי להשתחוות לך ארצה. אבל הם לא, כשם הם רצו לרמוס אותו, זרקו אותו לבור, ומשם הוא יצא, משם הם בישלו את כל המלוכה של יוסף, הם עשו בידיים. אז אומר הכלי יקר, ויקו מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. הוא לא ידע את מה שהיה ליוסף הצדיק. הוא לא ידע שמי שמתעסק, מה שאתה חושב שאתה עושה נגד, בסופו של דבר זה חוזר ואתה בישלת את הישועה שלהם. וזה באמת מה שהוא עשה. כי הם נכנסו למצרים, הם היו צריכים להיות 400 שנה. מה גרם שהם יצאו? אז קושי השעבוד ישלים למניין. אז מה שאתה חשבת, שאתה, אני אענה אותם יותר. אתה גרמת שהם יצאו יותר מהר ממצרים. ואתה רוצה שישארו פה הרבה, אז תעזוב אותם, תן להם כמה שיותר ימים חופשיים, תן להם מנוחה. אם הם היו נטמעים חלילה במצרים, היו מגיעים כבר לשער הנון, אז לעולם הם לא היו יוצאים. מה שגרם שהם יצאו, זה מה שהוא חשב שזה
איך כתוב? בור קרה ויחפרו ויפול בשחת יפעל. הוא חושב שהוא עושה איזה משהו, אבל בסופו של דבר, טוב, אבא נתחכמה לו. אבא נתחכמה לו פן ירבה והיה כי תקרן המלחמה. וישימו עליו שרי מיסים. מה היה ההתחכמות בשרי מיסים? אז הרוחיים הקדוש אומר, איזה חוכמה יש בזה לשים שרי מיסים? וגם הוא אומר, איך מלאם ליבם בתחילת השעבוד לשום עליהם שרי מיסים? איך עם ישראל במקום השרי מיסים שלהם, במקום הזה התחילו ללכת ולעבוד עבודות פרך, עבודות בבניין, איך זה? איך פתאום התחילו לעבוד את כל זה? אז הוא אומר שבהתחלה הפרעור עשה, לקח את היהודים, אמר להם, תשמעו, אני רוצה שהמצרים הארורים, אני רוצה שהם יבואו ויבנו לי פה את פתאום ואת רעמסס, אתם היהודים, אני רוצה לעשות אתכם שרים, אתם תהיו אחראים עליהם. אז הוא לקח את היהודים בתור אחראי, הוא כאילו במרכאות מכבד את היהודים, אומר לו, בוא, אתה תהיה נציג שלי, אתה אחראי. אבל אם לא יבנו לו, אז הוא יבוא ויגיד ליהודי, הלו, אדוני, לא בנו לי פה, אתה השם, למה לא פיקחת על המצרים? אז הוא אומר, מה שקרה בפועל, זה שהוא עשה את היהודים אחראים, המצרים לא היו מגיעים לעבודה, אז היהודי היה צריך להשלים את העבודה שלו, ומה שקרה בסופו של דבר, הם הגיעו עד כדי שהם היו פתאום, ויעבוד את בני ישראל בפרך. כאילו, זה התחילה השתלשלות העניינים האלו. בהמשך כתוב שמשה, כתוב, היה ויגדל משה ויצא אליו וירא בסבלותם, ויהי בימים ההם, ויגדל משה ויצא אליו וירא בסבלותם, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, ויפן כה וכה, וירא כי אין איש, ויך את המצרי ויתמנהו בחול. כתוב שויצא ביום השני, שני אנשים עברים ניצים, ויאמר לרשע, למה תקרע איך? וישמע פרעה את הדבר הזה, ויבקש להרוג את משה. איך זה? היו דתן ואבירם, שהם רבו. איך זה פרעה? משה הרי גדל, היה בן בית אצל פרעה. מה, תאר לך שהמשנה למלך פעם, או הנסיך אחד מבית המלוכה, יצא מחוצה, יערוג איזה פקיד זוטר. מה, המלך עד כדי כך יגיע למצב כזה שהוא ירצה להרוג את הבן שלו, בן החורג שלו? זה מה שהראיה. משה גדל בבית של פרעה, אצל הארמון, בארמון של פרעה הוא גדל. יום אחד, משה הרג מישהו, זה מצרי. חסר ג'וקים לפרעה, חסר לו מצריים. יש עוד מיליונים, יש זבובים, מלא כאלה. מה יש? למה פרעה נדלק? ויבקש להרוג את משה. ויברח משה מפני פרעה, וישב בארץ מדיין. מה קרה? אומר מרן החידה, משה הרג בשם המפורש. משה לא הרג ב... מה שכתוב, ויך את המצרי והתמנהו בחול, זה בשם המפורש. פרעה פחד, אם היה הורג אותו בידיים, היה הורג אותו בחרב, פרעה לא מפחד, יש לו זקיפים, יש לו 60 גיבורים סביב לו. הוא לא מפחד מכלום. אבל ברגע שהוא בא ויכול להרוג אותו בשם, אומר, זה מחר ייכנס, לא ימצא לכם בעליו משהו, יגיד, שם יהרוג אותי. מה אני אעשה? אין לי לאיפה לברוח. בשביל זה הוא יבקש להרוג את משה. אז הוא אומר, וישמע פרעה את הדבר הזה, את הדיבור הזה, שמע את הדיבור, ויבקש להרוג את משה, ויברח משה מפני פרעה. אבל רואים מכאן, ויצא משה, עם כל זה שגדל בביתו של פרעה, ויהי בימים ההם, ויגדל משה, ויצא אליו, וירא בסבלותם. זה לא מובן מאליו. בן אדם שגדל בארמון של מלך, אז הוא לא מבין איפה, עד כמה אנשים בחוץ סובלים, זה הוא לא יודע. אבל משה ראיה מאמנה, משה שהיה רועה, לא רק רועה צאן, אבל היה רחמן מטבעו, אז הוא ידע, כמה שאני גדלתי בבית של, בארמון המלוכה, ואני לא יודע מה זה סבל, מה זה עקיצת איתוש, אני לא יודע, אבל וירא בסבלותם, ללכת ולהכניס את עצמו, נתן ליבו ועיניו להיות מצר עליהם, רש"י אומר, נתן עיניו וליבו להיות מצר עליהם. היה בבני ברק, הרבי מנדבורנה, אני זוכר אותו, הוא נפטר לפני כמה שנים, והוא היה בזמן השואה, היה ילד בן 11, והיה תהלוכת המוות, ככה קראו לזה, צעדות המוות. השם ישמור, מה ששמע וזכרם הנאצים, צעדות המוות הם היו נותנים ליהודים לצעוד 3 ימים, רק לצעוד, בלי יעד. תלכו, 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 והיו הכלבים מסביב מימין ומשמאל, והחיילים עם הסוסים שלהם, או עם הרכבים שלהם הולכים, והוא אומר שזה נורא והיום, מה שהם מספרים שם. מי שהיה קצת מעט, או יריה, או
שרומסים אותו, כאלה שהולכים אחריו רומסים אותו. היו מתחילים את הצעדות באלפים ומסיימים את זה עם מאות. והוא, הילד הזה, היה אז ילד בגיל 11 בערך, היה הולך מבין האחרונים בשיירה. והיו רואים תמיד שהוא מוריד את הציציות שלו, הציציות שלו תמיד היו גורר אותם, היה מדי פעם, כשהיה אפשר להתעכב קצת כמה דקות, היה מתעכב עם הציציות שלו, ככה הוא קצת יושב על הרצפה, ואחר כך ממשיך ללכת. אז שאלו אותו לימים, מה עשית? מה רצית בזה? אז הוא סיפר שכשהוא הלך, אז הוא ראה שיש מימין ומשמאל, יש לו יהודים, חללים, נופלים. אומר, והם היו מבקשים, היו אומרים מים, חוסר, רוצים מים. אומר, ואין, מאיפה תביא מים עכשיו? אין מים. הוא אומר שבהפסקות הקטנות שהיה, שהוא יחל, אז הוא היה יושב על הרצפה, והציציות שלו היו סופגות קצת מהשלג, היו סופגות מים, ואחר כך כשהוא היה עובר, אז הוא היה מניח את הציציות שלהם בפה של אותם אלה ששוכבים על הרצפה, שימצצו קצת את הלחלוחית של המים. הוא אומר, לפחות, אם לעזור להם לא יכלתי, אבל לפחות את המציצה של המים האלו, שגם את זה, זה אני אתן להם. תראו, ילד בגיל 11, שהוא בעצמו נמצא בסכנת חיים, אבל נתן עיניו וליבו להיות מצר עמהם. זה טבע של יהודי, ללכת ולדאוג גם לשני, ללכת ולעשות. גם אם הוא נמצא למעלה ברום המדרגה, יורד מלמעלה, והמגיד אמר למרן, מרן לבית יוסף, היה לו מגיד משרים. ומרן חיבר את כל הדיבורים, את כל מה שהמגיד אמר לו, עשה מזה ספר, מגיד משרים. וזה מסודר לפי סדר פרשיות השבוע. אז יש לו על פרשת השבוע, אז המגיד אומר לו למרן, זה טוב מה שאתה לומד, ואני אעזור לך לסיים את החיבור שלך, השולחן ערוך, הבית יוסף. אמר לו, אבל תדע, שלא פחות חשוב להשם מה שאתה מתעסק בצורכי ציבור. ומה שאתה מתעסק בצורכי ציבור, שלא תחשוב שזה יבוא לך על חשבון הלימוד. כי אני אחר כך אתן לך ברכה בלימוד, ואתה תצליח, והחיבור שלך, ומעריך לעוד שמה. אבל הנה מי לנו גדול ממרן. עם כל גדלותו, שחיבר את הבית יוסף, היה לו תרדות, היה לו עול ותרדות הציבור. אז כשמרן הרב עובדיה נפטר, אז הרב גדעון בן משה סיפר, אומר, היו קבוצה של אברכים שהיו לומדים בחווה דעת, ובאו לרב עובדיה, אמרו לו, הרב מוסר כל שבוע במוצאי שבת שיעור לבעלי בתים, אבל מה איתנו? אנחנו רוצים לשמוע שיעור. אמר להם, בסדר, מהיום, מוצאי שבת הזה, אני אתחיל למסור לכם שיעור. מה אתם רוצים? אמרו לו, הרב, אנחנו רוצים לשמוע על בשר בחלב. אמר, אין בעיה. אצלו, אין בעיה. מה שתרצה, תגיד לו, רק תראה איזה שעברו להפשיל. שעברו לימין, שעברו לשמאל, בכל חלקי התורה, מה שתרצה, ימסור לך. מוצאי השבת הזה, הם באו, הוא אומר, עם מחברות, יושבים וכותבים, והרב, כמעיין המתגבר, פעם, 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 שופך. שבוע השני, הם רושמים שם עם מחברות, יושבים. שבוע השלישי, אומר שבוע הרביעי קרא להם, אמר להם זהו, נגמר הסיפור. משבוע הבא אני חוזר למסור מה שמסרתי עד היום. אמרו לה, הרב, מה? אתה הרב יודע איך אנחנו נהנים מזה? מסכמים? אמר להם, כן, זה אתם. אבל כל הבעלי בתים שם שאני מוסר להם, הם לא מבינים את כל המערכות האלו. שאלות, תירוצים, חילוקים, הם לא מבינים כלום. הם צריכים לדעת הלכות הלכה למעשה. אתם יכולים ללכת ללמוד לבד. הם לא יכולים ללמוד לבד, הם צריכים שאני אלמד אותם. הוא אומר, לא עזר שום תחנונים. ישב וחזר בחזרה למסור את ההלכות הפשוטות עם הפרשת שבוע שהיה מוסר. זה עם כל הגדלות שלו, ידע לרדת למטה, לעם, ללמד אותם. זה אדם צריך לדעת. לפעמים הוא נמצא למעלה גבוה, תרד למטה. זה חלק מהשליחות שהאדם, שהקדוש ברוך הוא רוצה מהאדם, זה לעשות את זה. וסוף הפרשה, משה מקבל את השליחות מהקדוש ברוך הוא. משה אומר לקדוש ברוך הוא, מי אנוכי כי ילך אל פרעה וכי יוציא את בני ישראל ממצרים? משה היה כבד פה וכבד לשון. מה זה כבד פה וכבד לשון? אז אנחנו מבינים כבד פה וכבד לשון, שהוא לא יודע לדבר, למה? בגלל הגחלים. אבל אבן עזרא אומר פשט מעניין. אבן עזרא אומר, כבד פה וכבד לשון, תביא לפה אדם מצרפת, מאנגליה או מספרד, הוא ידבר עברית, אבל אתה שומע על העברית שלו, שזה העברית מגומגמת, הוא לא מדבר טוב, למה? כי הוא לא דיבר עברית, הוא מדבר ספניולית, הוא מדבר טורקית. הוא אומר, משה רבנו היה 40 שנה בקוש, היה במדיין, היה בקוש, אחר כך הלך למדיין. כל כך הרבה שנים, משה לא דיבר לשון הקודש.
אז משה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כבד פה וכבד לשון אנוכי. אני לא מדבר עברית טוב, אתה רוצה לשלוח אותי לפרעה? שלח מישהו שמדבר טוב. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מי שם פה לאדם? אני השם, אני שולח אותך, עד רבה. אם משה היה מדבר טוב, אז היו אומרים שפרעה שלח את עם ישראל, בגלל שיש להם איזה אחד שהוא יודע לדבר טוב, יש לו כושר דיבור מיוחד. כאן, את מי שלחו? איזה אחד מגמגם, כבד פה וכבד לשון, גם עברית הוא מדבר ככה, כמו תייר. ואף על פי כן, תראה, כי ביד חזקה יש עליכם, וביד חזקה יגרשם מארצו. אין למעצור להשם מלהושיע. אין להשם מעצור. אדם צריך לדעת, הנה רואים, ויהי בימים הרבים ההם, ויזעקו בני ישראל, ותעל שמעתם. ועד אז, לא התפללו, לא התפללו, לא נענו. מתפללים, נענים. אדם צריך לדעת, מתפללים, נענים. ולא להתייאש אף פעם מלהתפלל. דיבר איתי היום איזה מישהו, אומר לי, אני מרגיש, התפללתי, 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 אין. שערים נעולים. חלילה, אסור לאדם לחשוב ככה. אסור לאדם לעמוד עם סטופר לקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מבינים מתי הישועה צריכה להגיע, אבל אסור לאדם להתייאש. קווה אל השם, חזק ויאמץ ליבך, וקווה אל השם. הקדוש ברוך הוא שומע את התפילות שלנו תמיד ברחמים וברצון. ונזכה להיגאל, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. היום בעזרת השם ברבע ל-12 סדר לימוד 3/4 שעה, סדר הלימוד של השובבים, אין לו אוכל, טענית.